נורי, איך זה היה למצוא את הגזר הענק הזה? אורו, דבר כזה עם בחורה. דרך אגב, דרך יש לי קרוי אז. הבאתי אותו למשרד, הבחורות אצלנו במשרד, לקחו אותו ללילה שלם כל אחת. כל אחת, יש לנו 8 בחורות במשרד, כל אחת, הם רבו קודם כל מתקח אותו ראשון, וכל אחת לקחה אותו ללילה. אני מקווה שהוא יחזור, הוא יהיה בגודל הטבעי שלו. תגיד, זה היה כמו בסיפור, באת עזרה למשול להוציא את הגזר או ש... לבד? לא, לא, דרך. הקומביין לא הצליח להוציא אותו. לא רק סבא וכל המשפחה שלו, הקומביין לא הצליח להוציא אותו. אני צריך גרר. אז מה תעשו איתו בסוף? עוד איך לך, אמרתי שהבנות החליטו מה לעשות איתו, אחרי שיעברו, אחרי שהוא יעבור שימוש. תפחצו אותו, שישייך לדורו. תודה.